בננות, מקווה שלכם אחלה יום ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז כמו שכתוב בכותרת, היום אני הולכת לעשות לכם קניות קטנות מללין, מסופר פארם, מפוזה, איך קוראים לך אותי? מאננס, מתכשיטים, תכשיטי זהב סופר פארם וזהו. אז יאללה, בואו נתחיל, צפייה נעימה. טוב, אז קודם כל מה שקניתי, בואו נתחיל מפוזה. קניתי את התיק הזה, קניתי אותו באילת, ואני אעלה את הוולוג מבטיחה, אני התלבטתי אם להעלות אותו. אז קניתי אותו באילת, זה תיק טורקיז מהמם, ואני שמתי אותו דברים. אני הלכתי לישון אצל סבתא שלי, אז פה שמתי את כל מה ששמתי. פה שמתי כל מיני דברים קטנים אתם יכולים לשים, וזה פרחוני ומהמם ובצבע טורקיז, וגם זה תיק גב אתם יכולים לשים אותו, זה ממש נוח, וזה בצבע טורקיז הורס, אם אתם שמים לב, אור כזה מזויף, אם זה מזויף או לא מזויף אני לא יודעת, אבל פה יש מאחורה גם כיס מאוד קטן, שהיד שלי בקושי נכנסת, אבל צריכים לשים פה מסטיקים, נגיד סומק או מברשת קבוקי או משהו כזה. ופה זה, יש פה כמו דבר כזה, ואז פה זה נפתח, ואז פה יש כמו דבר כזה, שרוך, וזה מה זה יפה. ופה יש פה גם דבר קטן, ופה יש פה ענק, ושמתי פה נעלי בית וכל מיני דברים. אז זה הדבר הראשון, בואו נראה כמה הוא עלה לי. הורדתי את הזה, אבל אני זוכרת שהיה כתוב שם שזה עלה 50 שקלים, ובאמת כאילו לא האמנתי, כי זה תיק פשוט מהמם, וכאילו כדאי לכם לרוץ לראות אם יש פוזה פה בכלל, או שאתם גרות, אבל זה מהמם, ואני ממליצה לכם ממש בטירוף לקנות את זה. וקניתי גם את הכפכפים ההרסים האלו של אביאנס, הנה. כתוב פה אביאנס. והם פרחונים וממאים, וזה מידה 35-36. וזה הורס, וכל כך קיצי וחורפי, שניהם ביחד, ואני מאוד ממליצה עליהם. הם עלו לי 50 שקלים גם כן, במבצע. וזה ריינס אמיתי, ברגיל הם עולות 200, אם אני לא טועה, לא, הם עלו לי 70 שקלים, וברגיל הם עולות 170 ככה בערך, ואני מתה עליהם, בגלל שזה באילת אז כאילו זה בלי מע"מ, אז בגלל זה ככה זה זול, אז כדאי לכם לקנות. אז עוד דבר מפוזה, זה הכובע ההורס הזה הוורוד, הוא התלכלך לי, כבר הספקתי ללכלך אותו בגלידה וכל מיני שטויות. אז אני לא יודעת מה זה החברה הזאתי, אבל אם אתם יודעות זה כאילו חברה מאוד מפורסמת, יש לה גם נעלי ספורט, אבל אני כל כך טיפשה שאני לא יודעת את החברה הזאתי, ואין לי כוח לשאול את אמא שלי. אז כן, הנה, זאת החברה, אם אתם מכירות תגידו לי בתגובות, וזה הורס. אז זהו, זה הדברים מפוזה. טוב, אז מה שקניתי באננס זה חליפה הורסת. אז בואו נתחיל מהג'ינס הזה, שזה ג'ינס סקינים קצר, אבל בגזרה ארוכה. ככה הוא נראה, והוא מהמם. הוא עלה לי 55 שקלים, הנה. מדדתי אותו בחנות ואמרתי, זה הג'ינס שלי, זה הג'ינס המנצח שלי. אז זה הדבר ההורס הזה, יש בו, אתם רואות, גם יש לו ריצ'ראץ' ענקי, ואני אוהבת גזרות ענקיות, כאילו, שזה גזרה פשוט ארוכה, וזה פשוט הורס, אז אני ממליצה לכם על הג'ינס הזה. וקניתי חולצה, מידה אחת, שהיא עלתה לי 40 שקלים. זה החולצה הזאתי. אני יודעת שעכשיו זה עושה לכם קצת כאב ראש במסך, סליחה מאוד, אבל פשוט אני גם עושה לי כאב ראש כל כך על העיניים. ואני לא אוהבת זברה, אבל סבבה. זה פשוט חולצת בטן כזאתי. פה זה ארוך, ופה זה קצר, ובגב זה ככה. הנה, אני אראה לכם. בגב זה גזרה מהממת. פה כאילו זה חתוך כזה, במשולש. וקצר מאחורה גם, אם אתם רואות את ההבדל שלהם. קשה לי קצת לראות.
ויש פה גם את השרשרת ההורסת הזאתי, שזה זהב כזה עם, רגע, שרשרת התבלבלה. זה זהב עם נצנצים כאלו, וזה דומה ללק של ביוטיקר, מספר 17, שנייה נראה לכם. הנה, זה הלק של ביוטיקר מספר 15, טעיתי. אז זה הלק של ביוטיקר, וזה מאוד מאוד דומה לתכשיט, אם אתם שמות לב. איפה התכשיט? איבדתי לי התכשיט. אז זה מאוד דומה ללק של ביוטיקר, רק שזה יותר מבריק, אבל זה שונה. אם שמתם לב, השרשרת פשוט עם הנצנצים הם פשוט כמו גל כזה, והבלי נצנצים עם חתוך באמצע, וזה מהמם ביחד. ואני מאוד מאוד ממליצה על החולצה הזאת, וביחד זה פשוט אורז. טוב, אז נמשיך, זה מאננס. לסופרפורם קניתי שני דברים. אז קניתי, בואו נתחיל בזה שקניתי את המייקאפ הזה של מייבלין. הוא עלה לי 131 שקלים ו99 אגורות, אז 132. וזה אורס. יש בזה 30 איל, אני לא כתוב לי מה אגב, אבל זה 30 סנד בלייט, 30 סנד בלייט, והוא מהמם, ואני מתה עליו, ואני עושה איתו לא הערות, אני עושה איתו הצללות. והוא הורס בעיניי. וזה ממייבלין. אז הדבר הבא שקניתי זה בושם, פשוט תסתכלו את החפיסה, זה מהממת עם פפיון כזה, ממש ממש מהמם. אז זה מודרן מס, איך קוראים לזה, וזה כזה קטנצ'יק וחמוד, ואני מתה על זה. ובהתחלה חשבתי שיש לזה פקק, אבל אם אתם רואים מאחורה יש לו כמו כזה לחצן, שאם לוחצים יוצא הבושם, נגיד ככה, נגיד יוצא הבושם. חפיסה מהממת ומאוד מתוקה, יש לזה ריח מתוק מריר כזה באמצע, משהו באמצע, ואני מאוד ממליצה על הבושם הזה, והוא מאוד יפה והורס בעיניי. הוא עלה לי, היה כתוב בסופר פארם, היה לזה מבצע, אז זה עלה 200 שקלים. כן. סתם, בצחוק. את האמת אני לא יודעת כמה זה עלה, אמא שלי בחרה את זה, אבל היא בחרה את זה בשבילי וזה מהמם. אז יאללה, נעבור לתכשיטים. אז בעצם יש לי תכשיט אחד שהתחדשתי בו אתמול, אם אני לא טועה. אז דודה שלי הביאה לי תכשיט זהב שהוא בסמיילי, וזה מסמן כאילו יוליה תהיי תמיד שמחה, תמיד תחייכי, אל תהיי אף פעם עצובה, כאילו מלאת שמחה, וזה תכשיט זהב רק בצבע לבן, זה לבן כסוף כזה, והוא מהמם ונוצץ. ושמתי אותו היום, ושמתי אותו גם אתמול, וזהו, וישנתי איתו, כי אני כל כך אוהבת. אז זהו, ביי. Okay. אז מה שקניתי מללין, קניתי היום, אם אני לא טועה, היום, אתמול, לא זוכרת מתי קניתי את זה. אז קניתי כמה דברים מללין, אני לא רואה את עצמי. אוקיי, אז בואו נעבור לדבר ראשון, זה הקבלה שלי. איפה הקבלה? טוב, אבל כתוב על זה, אז למה אני צריכה את הקבלה? לא הבנתי. טוב, אז נתחיל מזה. קניתי שני פילינגים. אז קניתי בעצם את הפילינג הזה לאמבטיה, שקוראים לו פילינג גוף ונילי פוצ'ילי. ראיתי אותו בחנות, וזו חפיסה קטנה, אני לא רציתי את הגדולים, כי הגדולים יותר מדי גדולים לי, ואני גם כאילו לא כל כך אוהבת פילינגים, אבל רציתי שניים, אז כאילו בחרתי את הווניל פוצ'ילי, שהוא עולה 56 שקלים, שזה 50, לא, סליחה. זה הולך 54.90, אז כאילו 55 בערך ככה. והשני זה קוקוס וורבנה, חום כזה, ואני אוהבת אותו. ערכתי את הווניל פוצ'ילי ואני מאוד אהבתי, זה באמת ריח כזה ונילי כזה, בעל כזה, ואת הקוקוס לא ערכתי אז אני אשתמש בהם.
אז קניתי 2 כי רציתי לעשות 2 קודם כל, וגם קטנים, ולא רוצה לקנות גדול. אם אני לא אוהבת את זה, אז כאילו חבל סתם על כסף, כאילו לא שאני מתקמצנת על כסף, אני פשוט חושבת שאין צורך לקנות גדולים, כאילו באמת אפשר לקנות פעם הבאה גדולים. באמת אני לא אוהבת להחזיק דברים גדולים, אז לקחתי קטנים. אז בגלל שבחנות תמיד יש כל מיני כפיות שקשורות לזה, לטסטרים האלו שמה, אז קניתי כף כזאתי אחת שעולה 5 שקלים. אז קניתי את הכף הזאתי שאפשר לטבול ולנסות. והדבר הבא שקניתי זה של הלו קיטי, זה עלה 50 שקלים. קרם גוף ריחני בניחוח פירותי. באמת, וואי, חבל שאתם לא יכולות להריח את זה פשוט. זה מיום האהבה. וזה די נשאר, אז בגלל שזה בהנחה, אז זה עלה 15 שקלים במקום 50, שווה, למה לא. הייתי בקופה אז לקחתי. זה הלו קיטי וזה ממש חמוד, ויש לזה ריח די יותר מדי מתוק, אני לא אוהבת יותר מדי מתוק, אבל סבבה לי. והדבר האחרון שקניתי מללין, זה הסבון מוס הזה. יש פה גליטר כזה, ממש נוח לאצבע, שאת שמה וכאילו את יכולה לשפריץ נגיד. בוא ננסה, ואז אני אשטוף. אז הנה זה כמו סבון כזה, ואז פשוט שטפים את הידיים, ואני אשאר עם זה, לא נורא. וואי, יש לזה ריח. זה גם וניל פוצ'ילי, סליחה שלא אמרתי לכם. זה גם וניל פוצ'ילי. וזה ריח בניחוח פירותי, אמרתי לכם. וזה פשוט נספג. זה סבון מוס, אתם יכולים או לשטוף את זה, או שזה פשוט נספג על האור. איך שאפשר לקרוא לזה. וזה כזה נותן ברק והורס על האור, שזה ריח מהמם. אז אני מאוד ממליצה לכם לקנות את הדברים האלו מללין. כן. בואו נבדוק שלא שכחתי כלום. לא, אז לא שכחתי כלום, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון שלי. אל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק לסרטון, סאבסקרייב, או בעברית להירשם, מה שאצלכם. והכל בקנייה מללין על טלים. בנדוק. איפה זה? אני לא רואה את זה. איפה כתוב פה? לא, זה מאננס. איפה קבלה מללין? אז זה עלה לי 200 שקלים. סול. אז כן, זהו, אני מקווה שנהנתם. אמרתי לכם כבר לעשות לייק. וכן, זהו, נתראה בסרטון הבא. ביי!